אהלן, שלום חברים, מה נשמע? קמתי מהבוקר עם המחשבה הזאת שאני חייב לספר את זה. חייב לספר איזה חלום שהיה לי פעם. מה זה חלום? אכלתי אמניטה, הלכתי לישון. חלום. אז חלמתי דבר. קודם כל אני רוצה גם לספר, לפני החלום, לספר בכלל למה אני כל כך מאמין בדרך הזאת, שזה טוב לאכול אמניטה. או בואו נגיד, למה אני חושב ש... למה אני מרגיש שייכות? היה לי פעם קטע, ישנתי סלווה דיווינריום. אתם יודעים מה זה סלווה דיווינריום? בדרך כלל אנשים ישנים אותה פעם אחת בחיים הזה. ברוסית זה נקרא שולפי פרצקזטלי. זאת אומרת, שם של צמח, של נביאים, שהם משתמשים בו בשביל נבואה פעם, בשביל לקבל נבואה. אז ישנתי אותה פעם, עוד לפני המניטה, בערך שנה לפני המניטה, בגלל שנה לפני שהגיעה עדיין המניטה. אז ראיתי את עצמי, סיפרתי לחלק מהחברים, ראיתי את עצמי מעבר חצייה, ככה פסים, לבנים על גבי שחור, בכביש, היה באמת דמה לכביש המערות שבין גילו לאפרת, מכירים? יש כביש, יש מערה כזאת ענקית והיא הייתה ריקה, לא מכניות, לא אנשים, כלום, ואני המעבר חצייה, כאילו אני הפסים הלבנים האלו דבוקים ב, כאילו מעוכים, זה הפחד פחדים, כאילו הרגשתי שאני לנצח כבר לא בן אדם, ככה בסלוויה לפני שנה לפני המניטה, הרגשתי שאני לנצח לא יכול, לא יכול לזוז כבר משם, שאני ככה דבוק ב, באספלט, ואין איש, אין כלום, יש רק למעלה פנסים ראיתי, אבל גבוה קצת יותר מבאמת גובה של מערה, מנהרה, כן, מנהרה כזאת ארוכה, ואין כלום, אין אף אחד, יש רק מעבר חצייה, תת-קרקעי, זאת אומרת מנהרה היא בעצמה תת-קרקעית ומעבר חצייה הוא חצה אותה, לא יודע למה מעבר חצייה מנהרה תת-קרקעית, אבל זה מה שראיתי, וזה מה ש... לא הבנתי מה זה, אחר כך עם האמניטה התחלתי לחשוב כבר, אמרתי אולי אני באמת מהווה איזשהו מעבר כזה מתחת לשטיח, מתחת לאדמה, סודי כזה לאמניטה, כי לא חוקית בארץ, לא כולה חוקית, כן, חומר הפעיל לא חוקי. אז זה דבר אחד שרציתי לספר. דבר שני, שהוא גם קצת מיסטי כזה. חלמתי באמניטה, שאכלתי אותה קצת הרבה, חלמתי דבר מאוד... אני עשיתי אמניטה כל שבת, איזה שנה וחצי, כל שבת עשיתי אמניטה פול. ולא זכרתי כל כך הרבה, לא, אין מה לספר, אבל... חוץ ממכות שקיבלתי מהריקים ומהרצפה. אבל פעם אחת אני זוכר את זה כאילו זה היה עכשיו. חלמתי משהו, אפשר להגיד חלמתי, אפשר להגיד... זה, אתם יודעים, החלום של המניטות זה מוזר. בקיצור ראיתי את עצמי, קודם כל ראיתי פטריה ענקית עד השמיים. עד השמיים, פטריה ענקית, ויש, גם בפטריה באמת יש כזה כמו חצאית כזה, כן, זה נשאר מהקליפה, שהיא חוסמת את הנבגים מלפול, אחר כך היא מתקבצת ונהיה כמו חצאית כזאת, מיני כזה. אז שם בפטריה ענקית הזאת הייתה מרפסת כזאת, מסביב מרפסת רחבה, די רחבה, כמו בית סטדיון יש מסביב את המסלול לריצה, כן? אז היה שם כמו כזה, מסלול לריצה, היו שם, זהו. אז היו שם אנשים מטיילים, ואנשים היו נראים ככה זוגות, אבל נראים כמו במאה ה-19, משום מה, לא יודע, נשים עם שמלות יפות, גברים עם כובעים, צילינדר כזה, עם שפן כזה כמו פעם, ככה, גלגל למעלה.
ואני ככה פתאום גיליתי עצמי שם, כאילו אני לא כל כך שייך לשם, לא יודע למה מיד 19. בקיצור, אז הסיבור הזה סביב האמנית בעצם, הם עושים ככה מטיילים, ויש מלצרים שמביאים להם ככה כוסות שתייה, שמפניה, משהו כזה, יין, והגברים מעשנים סיגר ככה, כולם בסבבה. זה רק מטיילת כזאת. מטיילים לאט לאט, יש איזו מוזיקה ברקע. ורץ שם ליצן גמד, עם כובע של ליצן כזה, עם פעמונים פה. אף אחד לא שם אליו בכלל. הוא כזה, לא הבנתי מה הוא רוצה מהאנשים, הוא כזה בא לזוג הזה, בא לזוג הזה, כולם אומרים לו לך לך. אז בא אליי, הוא פתח קופסה כזאת קטנה, אדומה. מה יש שם בפנים? אמניטות, חתיכות כאלה משורשים של אמניטה, כמו פיצות קטנות. ואני מבין ככה בסרט הזה, שהסרט הוא ככה. מי שלא לקח אמניטה מהליצן הזה, הוא נראה כמו ג'וקר כזה, כובע צבעוני כזה, כולו ככה גם. משבצות צבעוניות כאלה, ממש כמו ג'וקר בקלפים. אז הוא בא לאנשים ומנפנפים אותו, והוא בא אליי, ואני ככה גם חשבתי מה רוצים ממני, אז הוא פתח אמניטה, אוקיי. וכאילו אני מבין כזה ברקע שכל מי שלא לקח אמניטה, הוא ימשיך לטייל פה במרפסת עד שימות באופן טבעי. אבל כל מי שלקח אמניטה, הוא מחויב, זה כמו הגרלה כזאת. לקחת אמניטה, זהו, אתה נכנסת לאיזה משחק, אתה קופץ מהמרפסת הזאת למטה. יש שם מעקה כזה, לא גבוה. ורואים נוף, רואים נוף, יער וגבעות כאלו, דומה לנוף של ארץ ישראל. אז מי שלקח אמניטה הוא מחויב לקפוץ, הוא עוד לא יכול להישאר בין האנשים היפים האלה. אז קפצתי, ואני נופל, קצת מתחיל להיות מפחיד. מתקרבת האדמה כבר, ואני רואה אנשים גם סביבי, גם נופלים, פתאום נפתח לי המצנח. קרוב לקרקע נפתח לי המצנח. בסרט הזה זה ככה, המניטה שלקחתי, אז היא צמחה בתור מצנח. משהו כזה, זה אני לא כל כך זוכר את הפרטים הקטנים האלה. אבל נפתח המצנח. בשעתה הוא מצלחת, מאוד שמחתי שהוא נפתח, ואז התחלתי ככה לצנוח. צנחתי ככה סביב הגבעול של המניטה, סביב הרגל של המניטה הענקית הזאת, איפה המרפסת נשארה שם. ואני זוכר שהייתי בוחר מקום, איפה אני רוצה לנחות. אז בחרתי לאיזה מקום ככה, עם יער, עם שדה ככה, מקום יפה, אנשים לא היו בכלל. ואני רואה אנשים פום, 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 פום. נופלים מסביב, בום, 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 לא נפתח להם מצנח. אבל הם כאילו לקחו צ'אנסה, לקחו את הסיכוי לקחת אמניטה. זה הסרט, כאילו, זה החלום שראיתי. ואני לא כל כך מפרש אותו, כי מי שהיה בחלום הוא צריך מישהו חיצוני שיפרש את החלום. אבל ככה ראיתי.